בחודש הבא תציין ישראל 22 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זיכרונו לברכה. בשנה שעברה ערכה מפלגת העבודה עצרת פוליטית בכיכר, אבל דפנה ליאל כתבתנו בכנסת, השנה את מספרת לנו, זה אמור להיראות אחרת. נכון, השנה קודם כל ה-4 בנובמבר יוצא, מוצאי שבת, זה קורה אחת לכמה שנים, והכיכר כבר הוזמנה על ידי מפקדים למען ביטחון ישראל ותנועת דרכנו במשותף. בימים אלה הם מגבשים את האופי של האירוע. כפי שציינת יונית, שנה שעברה היה שם אירוע פוליטי מפלגתי של מפלגת העבודה שעשתה מאמץ גדול והשקיע גם לא מעט כסף באירוע הזה. הפעם למארגנים חשוב שזה יהיה אירוע לא מפלגתי, ודאי שזה יהיה אירוע פוליטי, אבל לא מפלגתי. הערכה היא שלא יש שם נאומים של פוליטיקאים בכלל. הם מגבשים את הרעיונות בימים אלה, ואחד מהם הוא להביא לאירוע הזה בערב אחד את כל הרמטכ"לים לשעבר שעדיין בין החיים. מדובר בברק, מופז, יעלון, חלוץ, אשכנזי וגנץ. המארגנים מתכוונים לפנות אליהם. אני לא צריכה לומר לך שיש גם לא מעט אגו כשמדובר בדמויות האלה, ולכן לא ברור האם זה יסתייע והאם הם יגיעו בסופו של דבר. בכל מקרה זה יהיה מאוד מעניין אם יושב ראש מפלגת העבודה לשעבר אהוד ברק יהיה על הבמה באירוע הזה, אירוע לזכר רבין, ויושב ראש העבודה הנוכחי אבי גבאי יראה אותו מהבית. תודה רבה, דפנה.